עולים לרכב, וכאילו... עומר היה כבר טנדר. צרח עלינו להוריד את הראשים למטה, ואז פשוט יצאו מלא מחבלים. הם פירקו שם משהו כמו 5 מחסמיות על הרכב. אני קיבלתי את העירייה ברגל, מאיה קיבלה אותה לפי דעתי 2 שניות אחריי. אני רואה שכל הרגליים שלי מלאות בדם, והמכנס מחורר. זה כאב? מאוד. אתה באדרנלין מטורף. אתה באדרנלין, כאילו שאתה פחות מתייחס לכאב. ממש. אתה יותר מפחד מאשר מתייחס לכאב שלך. ואז הם יצאו מהטנדרים, הם היו שם איזה, לפי דעתי, 9 חבלים. אתה יודע, אתה רואה גופות, והם באים לך עם הקלצ'ניקוב לחלון, אתה כבר חושב שזה כבר הסוף. פחד אימים. פחד אימים. זה פחד מוות. ואז הם הוציאו אותנו מהרכבים, לא הייתי יכול ללכת, הם ממש לקחו אותי כאילו מהחולצה, והשקיעו אותי על הכביש. היה פשוט איזה מחבל שנעמד עליי, ועם הקנה, שמי את הקנה בתוך הראש, והצמידי אותו לכביש, את הראש לכביש. אתה פשוט מחכה לקבל את הכדור שלך, ולסיים את זה. וכאילו, באיזשהו מקום השלמתי עם זה, שאני לא הולך לחיות. דיברתי עם עצמי ואמרתי תודה על כל החיים האלה, עד גיל 18. העלו אותי ואת אומר לטנדר מאחורה. אותי גם העמיסו על אותו הטנדר. פשוט לא, כן, לא ראו אותי בסרטון. הייתי פשוט בתוך הרכב, בין שני מחבלים. איתי ועומר לא ראו, אנחנו ממש נכנסנו לעזה, ואני רואה, כאילו, אני מסתכלת, רואה אותנו פשוט נכנסים בגדר. פשוט עשו לנו סיבוב כזה בעזה. סיבוב שופוני, צועקים על הוואקבר. אני עם הראש למטה, מישהו פשוט מושך לי את השיער אחורה, מחזיק אותי ככה, שכולם יראו את הפרצוף שלי. הם הסתכלו לי על הרגל, וגם כאילו הרגליים של איתי, והם הבינו שצריך בית חולים. הם מגיעים למין מבנה כזה מוזר, פתאום פותחים לך כזה פיר מול הפרצוף, והם חייכים. אף אחד לא מדבר, כולנו מסתכלים אחד על השני בשוק, כאילו... לפני כמה שעות השתזפתי באיזה חוף, כאילו... כאילו מי... ג'ין טוניק ביד, כאילו מי ידבר איתי בכלל? אני מנסה ללכת, אבל עדיין זה נורא כואב, כי קפצתי על רגל אחת, והרגל הזאת ככה מתנדלת לה מצד לצד. ובסוף איכשהו הגענו, נכנסנו לרכב, אני ואיתי. החוטפים שכל הזמן מסתובבים איתכם זה אותם חוטפים שירו בכם וחטפו? לא, לא. לא, במנהרה כן, אבל כשיצאנו לאוטו כבר לא. כאילו, פשוט לקחו אותנו אנשים אחרים. אתה מגיע לבית חולים, הוא יוצא מהרכב. אני עדיין נשאר שם עם מאיה ועם הנהג. ואני מסתכל על מאיה אחורה, מחזיק לה את היד. היא אומרת לי, איתי, אני מאבד את הכרה, אני מאבד את מלא דם. אני לוחץ לה ליד חזק כדי שתהיה לה תחושה, שהיא תרגיש אותי, וכאילו אמרתי שאין מצב, שאני מאבד את אחותי מול העיניים. ואני נפרדת ממנו כבר, כי אני אומרת, טוב, יש מצב שאני אמות, אז אני אפרד. כי אני אומרת לו, איתי, אני אוהבת אותך. ותגיד לה, אבא ואמא גם, כאילו, אם תצא מפה. ואני באותו רגע רק צורח עליו, שייקח אותה עכשיו לטפל לה ברגל. ואז פשוט מושכים אותי לאלונקה, שמים עליי איזשהו סדין, אומרים לי לא לנשום, לא לזוז, כאילו לא לדבר, כאילו גופה. ממש בתוך הבית חולים מסיעים אותי. סדין מעלה? סדין מעלה, כל הראש גופה לחלוטין. אני נכנסת לחדר, ששם פשוט אני רואה מלא רופאים, מתחילים לגעת לי ברגל ואני אומרת להם, בבקשה, בבקשה, פיין קילר. ואז באמת הוא מרדים אותי. אני חיכיתי באוטו, ואז נכנסו אותי לתוך חדר שאני רואה שם רופא מפוחד. מזיע, ועוד איזה 7 חמאסניקים. ואז פשוט אני רואה מלקחיים, והם מוציאו את הכדור בלי הרדמה, וזה עקב ותופת, ממש. אתה צועק או שאתה לא מעז? לא, אתה לא יכול לדבר מילה. אומרים לך כל פעם, אוסקוט, לא תהיה בשקט, נהרוג אותך.